אני רק חשבתי לעצמי, מדוע יצחק אמר ליעקב כשור אליי אשכולי בני? בגלל שיצחק חשב איפה שאתה כועס עליי, שאני רציתי לברך את עשיו. אז תן לי נשיקה. אתם יודעים רבותיי, כנגד כעס אין עצה. רק אם אוהבים אדם עד מצוי הנפש, אי אפשר לכעוס עליו. אי אפשר לכעוס עליו. ואני רוצה להגיד לכם משהו עמוק, למדנו את זה כבר, אבל אני רוצה קצת. מדוע משיח לא בא ביום הכיפורים? יש לך זמן יותר מוכשר, ושברוך מוחה לנו, עכשיו אנחנו נקיים, יש לנו נשמה חדשה, שהוא משיח. אבל ביום הכיפורים, אני רואה הקדוש ברוך הוא כועס עליי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, זה אומר, רבי שלום, תסלח לי, אומר, הקדוש ברוך הוא טוב, אני מוחה לך, מוחל וסולח לאמונות עם ישראל. ותשמע משהו אחר לגמרי. הקדוש ברוך הוא אומר, את יודע עד כמה אני כועס עליך? אני גרשתי אותך מארץ ישראל, אבל אתם יודעים מה? אני לא יכול לעשות. אני לא יכול לעשות. אני מוכרח לדבר אתכם. I can't. מה אומרים בסוף מגילת איכה? השיבנו השם אליך ונשוב. וזה תורה לוי יצחק ודישב שאדם, you remember, right? שאדם מוכרח לזכור אותה. אתם יודעים, חס ושלום, אם זוג מתגרש, אוקיי, הם כוסים אחד על השני. נגיד, אחרי 2000 שנה אני רואה את האישה, ואני שואל מה הוא, how's your ex-husband, כן? ואומר, עכשיו הכל זה בלי, ועם האקס-husband, זה האקס של האקס, וזה האקס. אני ספרתי לך, אני הייתי באיזה קונצרט, שנתתי לפני חודש, עם הרבה חבר'ה, והיו שלהם 4 גברים ו5 נשים. ואני שואל, חבר'ה, מי אתם? הוא אומר ככה, שמע, הגברת הזאת אשתי השנייה, והיא אשתי השלישית, והאישה הזו היא אישה השלישית של הגבר שעומד על ידי, אז כולם זה אקס הולך מכל הדברים. All exes. אז למשל, אם אני רואה את האקס הזה אחרי 2000 שנה, ואני שואל אותה, how's your ex-husband? I don't give a damn. אני לא מעוניין. אבל נגיד שאחרי 2000 שנה היית תתחיל לשפוך ממש את כל ההשפעות בעולם על ראשו. אני אשאל אותה מה? את עדיין כועסת לה? את אוהבת אותה כל כך? שאת לא יכולה לסלוח לו? אז הגיע הזמן, השיבנו השם אליך ונשוב. וכך אומר רבי יצחק. אם אחרי 2000 שנה הוא עדיין כועס, קצבת עלינו את מאוד? עדיין אתה כועס עלינו? אז השיבנו השם אליך ונשוב. זה יורד עד התהום של הנשמה. אז תשמעו רבותיי, מה שמתגלה לנו ביום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא מספיק אוהב אותנו שהוא סולח לנו. בתשעה באב, מה שאנחנו מרגישים שהוא כל כך אוהב אותנו, שהוא לא יכול לסלוח. אוי רבנו שלנו, אתה כל כך אוהב אותנו, אתה מוכרח לקחת אותנו בחזרה. אין עצה אחרת. אז רבותיי, אתם מבינים מהברכה של יעקב ועשיו מתחיל חורבן בית המקדש. כל הברכה, כן, הברכה תחיה. הכל על חורבן בית המקדש. ובזוהר הקדוש כתוב משהו עצום. ראה ריח בני
כריח שדה אשר בחושך. וזה גם כן צובע את הנשמה, צובע את הלב. ראה ריח, יצחק אבינו ועד בית המקדש, כתוב בריח ניחוח לשם, כן? בני, אומר הזוהר הקדוש לו, בני בנוי. הוא רעד את בית המקדש בנוי. כריח שדה, ציון שדה תחרש. ציון שדה תחרש. הוא רעד חורבן בית המקדש. ריח בני, כריח שדה. אחר כך אשר ברכו השם, הוא רעד בניין בית שלישי. תראו רבותיי, איך הגדולים הצדיקים למדו פשט בפסוק, כן? אז יצחק אמר ליעקב, אתה כועס עליי? גישור אליי ושקול ליבי. ואתם מבינים, אם אני מנשק מישהו, כלומר, שאני כל כך אוהב אותך, שרק בגללך אני לא יכול לחוז. אם אפילו אני כועס, אני לא יכול. You know, sometimes you love a person, you want so much to be angry at them. I wish I could forget that I met you, but I can't. אז אני רק הולך אתכם שבאף הזה ירד ממש מן השמיים, ממש אור של אהבה ושמחה. לו אני הייתי רב הראשי בארץ, הייתי גוזר שכל יהודי ינשק אחד את השני. אין מצא אחר. יש הרבה מחמירים לשלול להגיד אפילו שלום בתשעה באב. מי שיכול לעשות את זה יבוא עליו ברכה. תשמע, אם זה הדבר היחיד שאני לא מקיים, הבית יוסף יסלח לי. אתם יודעים מה שהרגת שוב? ההליג רגת שוב לא יכול לא ללמוד, הוא לא יכול. אז אפילו בתשעה באב היה לומד. הוא היה מתנע. הוא לא יכול. הוא אומר טוב ובכן, אז אני אהיה בגהנם, בשביל לימוד תורה. בשביל לימוד התורה אני מוכן להיות בגהנם. בשביל לנשק יהודי אני מוכן להיות בגהנם. מי יודע? מי יודע? הספרתי לכם, אני הייתי פעם בבית הסוהר. הרבה פעמים אני מביא בית הסוהר הזה. ואחרי שאני גומר, אני מנשק את כולם, אומר להם, אוהב אתכם שיצאו מהר. אבל אותם החבר'ה, במיוחד יהיה בית הסוהר ששם לא יושבים על וויקנד. עכשיו, גאולת עולם תהיה ללוויים, יושבים שם a long weekend. נבח. כלומר, יש שם בחור אחד, נבח, לצערי רב, מי יודע מה שקרה? הוא הרג מישהו. מתפקס. מי יודע מה שהוא עשה לו לפני זה? אבל על זה כבר לא דנים. הוא הרג שם, ולא מאמין. לצערנו רב אצלנו, השבטים הם לא כמו רב עקיבא, כן? רבי איכשהו. אז חיבקתי אותו ונשקתי לו, אמרתי, אני אוהב אותך. שנס יקרה מתאצלנו, כאן מחר בבוקר. הוא כבר כמעט יצא מהאולם שם, הוא חזר אליי. ואמר לי, אני יכול לעשות את זה? מי יודע אם נפקיא עוד פעם שמישהו ינשק אותי? תנשק אותי עוד פעם. שבא לי את זה. אתם מבינים מה שאומר? לא הייתם מקבל נשיקות במקום הכל. לא הייתם נצח.
זה לראות עוד רוצה להוציא, כי יצחק אמר ליעקב, עשיו רוצה לצוע, הלכה בך תחיה, כן. ויעקב רוצה לתקן את העולם. אז יצחק אמר ליעקב, אני נתן לך כוח, שעם הנשיקות שלך, תנקי את העולם מנצח. תנקי את העולם מכעס ומזימה. כמובן אנחנו למדנו כל הזמן, כשיעקב ראה את רחל, הוא נשק לרחל והוא מסר לו את הנשיקה שקיבל מיצחק. אני סיפרתי לכם, יש לי בשכונה שלי, יש לי מילמרט, אתם יודעים מה זה? מילמרט זה כמו ready-made chicken, איך אומרים בעברית? זה כמו גריל פלוס. טוב, אז נתחיל שם בערב שבת, עוף, לא רק מת מבחפות, תלוי והכל, אחרי הקבורה ואחרי מת. טוב, אז יש שם בחור אחד, ילד, בן 16 שמביא את זה כבר היה בזמן שאמא הייתה חיה, והבחור היה מביא את זה בכל יום שישי. פעם הייתי בבית, בחור נחמד למד בישיבה, נשקתי אותו, אמרתי, כבר, אתה למד, איך אתה מרגיש ככה? אחרי שעתיים אני מקבל תצום מאחותי. היא אומרת, את יודע שהבחור הזה שנשקתי אותו, הוא לומד ביחד עם הבן שלי בישיבה. הוא הגיע הביתה והוא בוכה כל הזמן. והוא אמר לבני, כך מספר לי אחותי, האבא שלי כבר 12 שנה לא נשק אותי. יש הרבה יהודים שרוצים לנשק את התורה. אני ראיתי יהודים שנותנים את התורה, משתגעים. כן. מדוע לא משתגעים לנשק יהודים? מדוע לא? מה החילוק בין עם ישראל? כל אחד מישראל רואה את התורה. התורה היא עם ישראל התורה. אני רוצה לברך אתכם ואותי וכולנו. שמשהו יקרה בתוך עם ישראל. שנזכיר לראות את המתיקות של כל אחד מישראל. לראות את המתיקות של ירושלים על הקודש. זה ארץ ישראל. בעיקר כמו שאמר יצחק אבינו, את ריח שדה כבר ראינו, עכשיו כבר נזכיר לראות, לשבח השם.